בטח נתקלתם בימים האחרונים בוויכוח האם בהפגנת תומכי המהפכה המשפטית שהייתה בירושלים ביום חמישי האחרון דרכו או לא דרכו על תמונות של שופטי בג"ץ ושומרי הסף. אם אני זוכר נכון, הראשון שפרסם את זה היה ג'וש בריינר מהארץ. אבל אז הייתה התנפלות מהצד השני, שזו התנפלות, ושמדובר בכמה אנשים בודדים, ושזה היה לכמה שניות, וכמובן שמי שנשא את דגל הפייק והוביל את ההתעממות הזו, הוא לא אחר מהצ'יף פייק אופיסר, ינון מגל וערוץ 14. בין היתר, הוא אמר את הדבר הזה בתוכנית שלו, הפטריוטים, שהיא תוכנית הדגל של ערוץ 14. היה סדר מופתי והכל, אבל מה, היה איזה קטע שאת הכרזות ענק האלה שהלכו מעל הראש, הניחו על הרצפה להתארגנות, והיו כמה אנשים שעברו עליהם. אז יהושע בריינר צייץ איזה ציוץ, וכל מערכת התבלה כבר עשו מזה מי שישמע. אבל מה לעשות, ינון? יש את המציאות המדומה שאתה מנסה לצייר, ויש את החיים עצמם, את המציאות עצמה, ובמציאות עצמה יש וידאוים, ויש תמונות, ויש אמת, ויש עובדות. אז בואו תראו מה היה שם. לא בווידאו אחד, לא בשניים, חיברתי לכם 5 וידאוים שונים. נו, אז מה אתם אומרים? האם מדובר באמת בכמה אנשים שדרכו במהלך התארגנות, במקרה, לכמה שניות, whatever, או התנהגות מכוונת של דריכה על סמלי שלטון ועל תמונות של שומרי הסף, בדיוק להבדיל כמו שעושים, או אולי לא להבדיל, כמו שעושים לדגלי ישראל ודגלי ארצות הברית, ותמונות של ביידן ותמונות של נתניהו באיראן ובעזה ומקומות חשוכים אחרים. ברור דרכו וקפצו ונסו, וזה לא היה מעט, זה היה מאות. אולי בסוף גם הרימו את השלט והלכו איתו, אני לא יודע. אבל בהחלט דרכו, והסרטונים והתמונות מוכיחים שהאקט הזה של הדריכה הסמלית בוודאי לא היה מקרי ובוודאי לא היה רגעי. אז ינון ושאר אנשי הימין, עלק ימין, שמיהרו להכחיש, אני מציע לכם שאולי במקום את המאמץ שלכם להשקיע בלהפיץ פייק ולשקר אל מול מה שקרה, תשאלו את עצמכם איך יצרתם רמת שנאה כזו במחנה שלכם, ומה אתם עושים כדי להנמיך את הלהבות. זה כמובן לא כל המפגינים, חשוב להגיד, לא כל מי שהיה שם הוא כזה קיצוני, וזה כמובן גם לא מייצג את כל מחנה הימין, שבעיניי כל ההפגנה הזו לא מייצגת אותו, וזה כמובן גם לא אומר שבקרב מחנה מתנגדי ההפיכה אין התנהגות פסולה. אבל זה כן אומר שהסיפור הזה של דריכה על שלט כזה בצורה כזאתי, זה סיפור מטריד מאוד, ומהנקודה הזו שבה מאות אזרחים ואזרחיות דורכים על תמונות של שופטי בג"ץ ונשיאת העליון ושומרי הסף, המרחק משם לאנרכיה הוא קרוב מאוד, וזה מסוכן.